שלום כולם, כאן בועז ניה פיילר, מה נשמע? זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-30, כבר ה-31 ועד ה-6 ביוני 2020. השבוע הזה הוא שבוע של ליקוי ירח, זה אומר ירח מלא שעובר ליקוי. בעצם הצל של כדור הארץ מסתיר את הירח, מסתיר את האור שנופל על הירח מהשמש. הירח לא יהפוך להיות ממש אדום, כמו בסיפורים, זה לא ליקוי ב-100% שלו שמאדים את הירח. דרך אגב, אם אתם רוצות לדעת ורוצים לדעת למה הירח נהיה אדום בליקוי מלא, למה הוא הופך לירח דם, זה בגלל שהאור היחידי שמגיע אליו מכדור הארץ הוא האור שקופץ לאטמוספירה באיזשהו מקום בספקטרום של האדום והכתום. כלומר, תחשבו על זה שמה שמגיע בעצם ומצליח לעבור את כדור הארץ אל הירח, זה כל השקיעות בכדור הארץ בבת אחת. השמש עומדת פה, ובעצם הירח מקבל רק את השקיעה של השמש מאחורי כדור הארץ. ולכן הוא נצבע באדום. תארו לכם מה זה היה לשים כיסא נוח, עם איזה בירה קרה או משהו, או איזה כוס עם מטריה ככה, ולשים רגליים אחורה ולראות את המראה המרהיב הזה מהירח. לראות את כל השקיעות בכדור הארץ בבת אחת. זה סטיבן פורס לימד אותי. מדהים. בכל מקרה, אז אנחנו מתקרבים לשבוע של ירח מלא שקורה בחמישי לחודש, שהוא ליקוי ירח. ליקוי ירח שהוא לא מושלם, ולכן הירח רק מוצל ולא הופך להיות אדום. וזה זמן של שינויים גדולים. זה לא זמן קל וזה לא זמן נוח. בהרבה מהמקרים, וזה זמן שאנחנו צריכים להתמודד עם האובדן, להתמודד עם הכאב, להתמודד עם המחיר, להתמודד עם הדברים שאנחנו צריכים לשנות ביחד. אנחנו רואות ורואים בעולם מה קורה, אנחנו רואים את האנשים ברחובות בכל מדינה, אנחנו רואים את המשטרים שמנסים לתפוס בגרוף של ברזל, במשמעת בריאותית את המדינות, את האזרחים של המדינות, אנחנו רואים את החוקים הדרקוניים, שעולים שולחנה גם של הכנסת כאן בישראל. אנחנו רואים את ההפגנות, אנחנו רואים את מי שאכפת לו, אנחנו רואים את מי שלא יושב דומם, אנחנו שומעים מה קורה בארצות הברית, אנחנו רואים את המחירים של החיים האנושיים שזה גבה, המחירים הכלכליים שאנחנו מתחילים לראות אותם יותר ויותר, ויש התמודדות עם כל הדבר הזה. התמודדות שהיא קודם כל ברמה הרגשית, הנפשית, והיא משנה אותנו. אין מה לעשות. היא הופכת אותנו אולי ליותר מאוחדים ואלטרואיסטים, ואולי ליותר מפוחדים ומפורזים. ואנחנו צריכות לשאול את השאלה הזאת יום-יום. כלומר, אני יכול ללכת להפגנה כי אני מפחד ומפורז, ואני יכול ללכת להפגנה כי אני נאבק על מה שאני מאמין שצריך להיאבק עליו. הרבה פעמים שני הדברים האלה מפעמים בי ביחד, אבל מאיפה אני בא? מהצד של האהבה למה שאני מאמין בו, או מהצד של הפחד ואולי גם השנאה למה שאני מפחד ממנו, למה שאני חרד ממנו, למה שאני ירא מפניו. אז זה לא מה שאנחנו עושים, זה מאיפה אנחנו עושים את זה בתוכנו, ואיך שאנחנו עושים את זה שמשנה. בואו נדבר על השבוע. אז ה-31 עצמו יום רגיש. הראשון לחודש והשני לחודש. שניהם ימים שצריך להיזהר בהם יותר עם תקשורת, במיוחד תקשורת רגשית, במיוחד במקומות אינטימיות. אינטימיים עם בני משפחה, הורים וילדים. כל המערכת העיכול הרגשי שלנו היא קצת upset, מה שנקרא. We have an upset stomach. יש לנו, העיכול שלנו לא משהו בימים האלה. קצת רגישים, קצת קפוצים, סובלים משלשולים ועצירויות, אם אתם רוצים שאני אגיד את זה כך. ולכן, באמת, לשתות הרבה תה קמומיל. לא באמת, כאילו להרגיע. להרגיע ולהבין שכרגע המערכת הרגשית היא בלא מעט ערבוביאדה.
לא מעט ערבוביאדה שיוצרת גם עילוי של הסחף התחתי ששכב שם מתחת, הפחדים, החרדות, המעצורים, החששות. אולי אנחנו לא פועלים כפי שצריך, אולי אנחנו לא נעשה את זה כמו שצריך, אולי אנחנו לא נצליח. יש עדיין כמות לא מבוטלת של פחדים שאנחנו צריכים להתמודד איתם, שצפה עכשיו ומגיעה אל האור. שוב, דברים מתגלים, דברים על התנהלות לא נכונה. ביקורות עולות ומוציאות את הרגשות היותר סוערים האלה אל פני השטח. במערכות יחסים, באהבה ועם כסף, עם עבודה, במיוחד זמן רגיש. גם שלישי, השני לחודש, גם יום רביעי, השלישי לחודש, יש מרובע בין ונוס, כוכב האהבה והכספים, כוכב הסיפוק של היחסים שלנו עם המימד החומרי, עומד במרובע למאדים, שנמצא בדגים בצמוד לנפטון. ונוס הולכת להיפגש עם השמש ולהתחיל עכשיו מחזור חדש. והנה, כשהיא נפגשת ונוס, אותה ונוס שאחראית על אהבה וסיפוק ומערכות יחסים וכספים וערך ויופי והרמוניה, בהתחלה, בלידת או לקראת לידת המחזור החדש הזה עם השמש, שזה זמן מאוד עוצמתי, היא עוברת את המרובע הזה מנפטון ומאדים, והיא עוד עושה את זה כשהיא בנסיגה במזל תאומים. וזה מביא אותנו ללא מעט חשבון נפש. זה מביא אותנו ללא מעט תחושה של קורבנות. זה מביא אותנו ללא מעט תחושה שאנחנו רוצים כבר לברוח מהמציאות הכפויה והמסויטת ששמנו את עצמנו בתוכה. וזה יכול גם להוביל לפרצי אלימות. Out of nowhere. Passive aggressiveness. אנחנו יכולים להיות מפוחדים ומשובללים, ואנחנו יכולים גם להיות מוגזמים, ללא גבולות, בכעס שלנו קצת, בצורה אולי נאיבית. אנחנו צריכים להיזהר מהונאה, לדעת למה להאמין מצד אחד, להיות ריאליסטים, להיות פרקטיים, ומצד שני, לא להיות פסיביים, לא לשמור את הכעסים בפנים, כן לצאת ולהיאבק על מה שאנחנו מאמינות בו. מיוחד במערכות יחסים ובעבודה, כרגע לא לזעזע את הספינה יותר מדי. מה שכן, יום רביעי הוא יום עם משולש מים גדול, בין הירח למאדים למרקורי. יש שם תנועה רגשית, מפוקסת, קדימה, הרבה טרנספורמציה רגשית, פנימית. הרבה מטמורפוזה, הרבה שינוי. הזמן הזה הוא מקביל מבחינתי להיריון. ואני עוד לא יודע איזה ילד יצא לנו. אני רוצה להאמין שאנחנו נהיה... שנדאג שההיריון הזה יהיה כמה שיותר בריא. זה ממש זמן שהוא זמן הריוני מהרבה מאוד בחינות. גם יום חמישי, הרביעי לחודש. דווקא יום עם אנרגיה הרבה יותר קלה יחסית לשאר השבוע, אנרגיה כיפית יום חמישי. ממש מומלץ להיות בחברה של אנשים, ממש מומלץ להיות בחברה של אנשים שכיף לנו לאכול, לשתות, ליהנות ביום הזה. יופי של תמיכה לזה בשמיים. ואנחנו מגיעים בעצם אל השיא האנרגטי של השבוע ביום שישי החמישי לחודש. עד אז אנחנו ממש עולים אנרגטית ונרגיש את זה. אתם תרגישו את זה ממש בדם, שלא לומר בביטן וברגשות שלכם. ויום חמישי יש לנו את הליקוי חמה, 15 מעלות, קשת, המזלות המשתנים, קשת, תאומים, בתולה, דגים, יושפעו יותר מישר מהליקוי הזה. מרקורי בזמן הליקוי עומד במרובה לחירון. יש המון רגישות. המון רגישות, וצריך להיזהר עכשיו כבר מגל תחלואה שני. כלומר, המעברים המיוחדים שעליהם דיברנו כל כך הרבה שנים, האסטרולוגים, שהגיעו בתחילת 2020 בין ינואר למרץ, חוזרים עכשיו בגל שני בשמיים. הם התחזקו לאורך יוני ויהיו ממש חזקים ביוני-יולי.
ולכן הזהירות שלנו מתבקשת פה. מצד שני, הגל הטרנספורמטיבי השני לא חייב להיות גל של מחלה. הוא יכול להיות גל של שינויים אנושיים בסיביליזציה, גל של חוסר שקט חברתי, אזרחי, ואולי אפילו מרי אזרחי בחלק מהמקומות. יכול להיות גל של שינוי של מערכות שלטוניות, של מערכות כלכליות, ובעצם דחיפה קדימה בשינוי גם במובנים כאלה. הירח בליקוי עומד במרובה לאותו פלוטו, ולאותו פלוטו אני אומר, לאותו מאדים ונפטון, וזה מוסיף לתחושה שהליקוי הזה במזלות משתנים, במרובה למאדים נפטון, יש לו לא מעט תחושה לא קלה. אותה תחושה שדיברתי עליה קודם של קצת צורך לברוח מהמציאות, בין הצורך להשתבלל לצורך לצעוק, תחושה שאולי אנחנו צריכים להירתם למאמץ שהוא יותר כללי, יותר ציבורי, למטרה שהיא יותר גבוהה מאיתנו, צריך להיזהר, כפי שאמרתי, מתחושת קורבנות, או מבריחה מהמציאות באמצעים של אלכוהול או סמים או כל מיני דברים כאלה. בכלל, יש פה התמודדות של חוסר אונים מול משהו. והתמודדות עם האובדן. וכיוון שיש לנו כל כך הרבה מזלות משתנים בשמיים, מזלות משתנים קשורים להתפשטות גלובלית. הכל גלובלי עם המשתנה. לכן, מה שאנחנו רואים בישראל, אנחנו רואים בשאר העולם, בין אם זה במובנים של תחלואה או מרי אזרחי, בין אם זה במובנים של שינוי אישי או שינוי חברתי וציבורי, אנחנו רואים את זה בכל מקום. כולנו עוברים את זה עכשיו. וכמה שזה לא קרה לפעמים, אנחנו בורחנו, נבחרנו בקפידה לחיות בזמן הזה. כמו צוות של איזה יחידת עילית מבין כלל הנשמות האנושיות לאורך ההיסטוריה, בחרו בכן ובכם לחיות עכשיו. אתם מבינים את זה? אתם כבר התקבלתם למשימה, אתם פה. Now do your job. Lovingly. עכשיו בואו נעשה את העבודה שלנו. באהבה. וזה חשוב, כי השמש, כפי שזה בליקוי, עומדת מול הלבנה, ולכן גם היא עומדת במרובה למאדים. אם אנחנו לא נעסוק באהבה, אנחנו נעסוק במאבקים. אני חושב שאנחנו לא נוכל להימנע מכולם. אבל גם מדינת ישראל צועלת לזמן מאוד רגיש, שהיסטורית דיבר על יציאות למבצעים או מלחמות ביוני-יולי. וזה רק מוסיף לכל מה שאמרתי. אנחנו צריכים להבין שאו שאנחנו נהיה עסוקים במאבקים ואז בהפרד ומשול, או שאנחנו נהיה עסוקים בלהתאחד. ורוב הסיכויים שאנחנו נהיה עסוקות בגם וגם. אבל בואו נחתור לכיוון של האהבה, פחות משל הפחד. ולא ניתן למשטר הפחד לכפות את עצמו על עתידנו, על ילדינו, עלינו. אז, שנחיה הרבה ונשגשג. תודה שאתם שומעות ומקשיבות. מתחיל קורס מתחילות חדש. אז מי שרוצה להירשם, ממש לדבר איתי, זה עדיין במחירי מבצע של 1,500 שקל במקום 2,900, 40% הנחה, אפשר גם בשלושה תשלומים. מחזור חדש מתחיל, נרשם אצלי. או אצל תומר. תודה רבה, להתראות.